הכניסו את המדען הטיפש הזה למעצר בעונג רב. לא נוח לך? טוב. המועצה גזרה לך גלות נצחית לאסטרואיד נטוש. אז הרגע, תהנה מהחיים ואל תטפח תקוות. הרובים האלה נעולים על החתימה הגנטית שלך, ואיש חוץ ממך הם לא יפגעו. אתה עוד תילן את אתה במלוא המהירות קדימה. זה נראה לך כמו פצע מזוהם?